טוב, שאל אותנו בחור שאוכל בשר בערב שבת, ארוחה, האם הוא יכול לבוא לגיסו ששר שירי שבת, גיסו פייטן, והוא אוהב לשמוע אותו, אבל אצלהם אוכלים רק ארוחה חלבית, למה אמא היא אלרגית לבשר. אז אוכלים רק חלבי, גם בערב שבת. האם הוא יכול לבוא לשבת ולשיר, לשיר איתם, או שמה הוא עלול לתרום מהחלב ואסור לו לשבת, אלא יישב במרחק מה מהשולחן. ובכן רבותיי, מותר לאדם שאכל בשר לשבת עם אנשים שאוכלים חלב ואין לחוש שיתאם ממאכל חלבי כמובן. והוא הדין שמותר גם לאישה לבשל תבשיל חלבי תוך 6 שעות לאכילת הבשר ואין לחוש שתתאם ממנו, כך כותב ביה עומר בעמוד ו' סימן ח'. חזק וברוך הבא.